שלום, שמי יורם גלילי, אני מורה לתלמוד, ואנחנו ממשיכים עם השיעורים שלנו במשפט ויושר, עוברים לפרק השני, הפרק לפנים משורת הדין, והסוגיה שלנו היא מעשה ברבי ישמעאל. הנה הדברים שנעסוק היום בהם, אנחנו כרגיל צריכים להבין את הסיפור ואת הדיון התלמודי בסיפור. דיון הלכתי וסיפור, את שני הדברים, ואנחנו כמובן נשאל מה הקשר ללפנים משורת הדין. וקשר העל שלנו הוא לתוכנית משפט ויושר, הנה העטיפה שלה, הנה הזמנה החוזרת והקבועה שלי לפתוח מולכם את החוברת שתהיה מולכם, הסוגיה שלנו היא בעמודים 56 עד 61, אתם מוזמנים מאוד, מוזמנות מאוד לפתוח את החוברת, לשים אותה מול עיניכם, בואו נראה מה הסיפור המדובר. אנחנו בתלמוד הבבלי, מסכת בבא מציע וכולם, 3, 4 וסדר, נזיקין, נכון? דף ל' עמוד ב', בבא מציע, שער האמצעי משלושת שערי הנזיקין, בבא קמא מציע, האמצעי, ובבא בתרה, השער הראשון, האמצעי והשלישי. מעשה ברבי ישמעאל, הסיפור. רבי ישמעאל ברבי יוסי, הווה כעזיל באורחה. אנא מכם, בבקשה, אני פונה לרגש שלכם, זו אותה דמות, רבי ישמעאל ברבי יוסי. תלמידות ותלמידים כותבים פעם אחר פעם שיש פה שתי דמויות, רבי ישמעאל ורבי יוסי. לא. זה רבי ישמעאל ברבי יוסי, ברבי זה פשוט קיצור של בן רבי, נדבק להם. רבי ישמעאל ברבי יוסי, לאבא שלו קראו רבי יוסי, אבל הוא רבי ישמעאל, יש פה עוד דמות שאין לה שם, בסדר? תודה רבה מראש ממני. רבי ישמעאל ברבי יוסי, הווה כאזיל באורחה. היה הולך בדרך. פגע בההוא גברא, פגש באותו אדם, פגש אדם אחד, זה אדם בלי שם, הוא דמות משנית, מי שמכיר מהספרות, דמות משנית אין לה שם. ענפי דקלים, והניח אותם, עוטבין הוא וקם מטפח. הושיב אותם וישב לפוח, לנוח. בסדר, זאת הסיטואציה. איש אחד עם ענפי דקלים, הוא הולך למכור אותם, תכף תראו שזה לא סחורה ששווה הרבה. בדיוק הוריד אותם, עשה הפסקה, התיישב לנוח, ואז הוא פוגש את רבי ישמעאל ברבי יוסי, ואומר לו, דלי לי, העלה לי, לדלות זה להעלות, והוא אומר לו, תעזור לי להעמיס. עכשיו שימו לב לתגובה של רבי ישמעאל, הוא אומר לו, כמה שווין? למה שווה כל הסחורה, אמר לפלגה דה זוזה, חצי זוז, זה לא הרבה, חצי זוז. יהיב לפלגה דה זוזה, קח חצי זוז, לוקח את כל העצים האלה וזורק אותם. עכשיו, אני רוצה ללמוד איתכם קצת על המוזרות שיש בסיפור הזה. קודם כל, אם רבי ישמעאל רצה לעזור, למה לא העמיס? למה לא העמיס? אתה רוצה לעזור? למה אתה לא עוזר לו לעם מסתייצים? למה הוא משלם לו עבור כל הסחורה? ושאלה שנייה, אם הוא לא רצה לעזור, למה לא פשוט סירב והמשיך בדרכו? זה מוזר. נענה היום על שתי השאלות, אני רוצה להתחיל לענות על השאלה השנייה קודם. אם רצה לעזור, למה לא פשוט סירב והמשיך בדרכו? בתורה קיימת מצווה שלפיה לה... לעזור לחמור תחת מסעו. אגב, אפילו לחמור של שונאך, של האדם שאתה שונא אותו והוא שונא אותך. אפילו לחמור שכרה תחת מסעו ולפרוק ממנו את המסע. החמור היה מועמס בשקיים, שני שקים משני צידי הגב שלו, והמסע לא מאוזנת שלהם, כן, הייתה גורמת לו הרבה פעמים לכרוע תחת מסעו המסכן הזה, ואני חושב הרבה פעמים, פשוט מטעם של צער בעלי חיים, יש מצווה לפרוק ממנו את המסע כדי שיוכל לקום ולעמוד. חכמים הבינו מכאן שיש מצווה, יש חובה גם לעזור לטעון. הנה, ככה זה כתוב במשנה, במסכת בבא מציע. מצווה מן התורה לפרוק, אבל לא לטעון. רבי שמעון אומר, אף לטעון. עכשיו, מה קורה בסיפור שלנו? רבי ישמעאל הולך לשיטתו של רבי שמעון, הוא מחמיר על עצמו משהו בסגנון עם חובה לעזור בתאינת חמור. קל וחומר שחובה לעזור בתאינת אדם, אדם זה יותר מחמור. אז אם... חובה לעזור בטעינת חמור, ברור לכם למה. אם שני אנשים יטעינו אותו, יש סיכוי טוב יותר שזה יהיה מאוזן והוא לא ייפול. בוודאי כשאדם מבקש ממך לעזור, כך רבי ישמעאל ברבי יוסי מבין, צריך גם כן לעזור. לכן הוא עזר לו, אבל אה, יש לנו את המוזרות למה בצורה הזאת, לא משנה, קנה את כל הסחורה, זרק אותה. הדר זכה בהו, חזר וזכה בהם. בעל העצים, זה שאין לו שם, חוזר לוקח את העצים, וכנראה מבקש ממנו עוד פעם, תעזור לי להעמיס, כי הרי זה היה בהפקר, כל אחד יכול לקחת, אז הוא לוקח, אז הוא מבקש ממנו לעזור להעמיס, ושוב, הדר, שימו לב להדר מול הדר, הדר יהיב ליה פלגא דזוזה ואבקרה, שוב רבי ישמעאל ברבי יוסי נותן לו חצי זוז, ושוב הוא זורק את העצים. הבעל העצים חושב שהוא מצא פטנט, הוא אומר וואלה, נלך פעם שלישית. חזי ראה אותו רבי ישמעאל דהבק הבאי שהיה רוצה למהדר למזכי בורה שהוא הולך לקחת אותם פעם שלישית. הוא מנצל אותו. ורבי ישמעאל מתעצבן על הדבר הזה. מה זה עוד פעם אתה תיקח אותם? עוד פעם אני צריך לשלם לך? אמר ללקולי עלמא אפקרין הוא ולך לאפקרין הוא. הפקרתי אותם לכל העולם, לך לא הפקרתי אותם. אני רוצה שנעמוד רגע על המוזרות של האמירה הזאת כשאתה זורק משהו. שחררת, זרקת, אתה יכול להחליט עליו? אתה לא יכול להחליט, זרקת אותו. אז הוא שלך או לא שלך? אם זרקת אותו, הוא לא שלך. אז אתה לא יכול להחליט עליו. זה באמת דבר מוזר, ותכף תראו שהגמרא אומרת משהו פה מוזר לנו, אבל אני רק רוצה להדגיש, כרגיל, פה נגמר הסיפור. עד כאן הסיפור, מכאן ואילך הדיון ההלכתי. חשוב מאוד שתדעו למתוח את הקו הזה בין שני החלקים, נכון? עד כאן הסיפור, מכאן ואילך הדיון ההלכתי והגמרא. אולי בכלל במקום אחר, בזמן אחר, רבי ישמעאל ברבי יוסי היו תנא, ואנחנו קוראים בתלמוד הבבלי מהספרות של בתי המדרש בבבל. שנים אחר כך, אולי מאות שנים אחר כך, קודם כל שואלת את השאלה הבאה, כן? אני שם בסוגריים את סוף הסיפור, כי היא שואלת על זה, על האמירה הזאת של רבי ישמעאל ברבי יוסי, לכו לאלמא אבקרינו, לך לח... לא אבקרינו, ומי אבי הפקר כי היי גבנה, האם יכול להיות הפקר שכזה? האם יכול להיות הפקר שכזה? והתנן, והרי שנינו, כן, ושימו לב לביטוי והתנן, הפניה למשנה, שנינו במשנה, אם היינו רוצים להגיד שנויה, הפניה לברייתא, והתניא, והתנאי, והרי שנויה, אבל איפה שנינו? במשנה. והרי שנינו, בית שמאי אומרים הפקר לעניים הפקר, ובית הלל אומרים אינו הפקר עד שיהיה הפקר לעניים ולעשירים כשמיטה. עכשיו אני רוצה לזהות לכם את בית שמאי ובית הלל. אלו שתי קבוצות למדניות, נאמר מילה על הלל ושמאי. במאות האחרונות, לפני שנת אפס לספירת הנוצרים, וכמה עשרות, בעשרות האחרונות, סליחה, עשרות השנים האחרונות, וכמה עשרות שנים אחרי אפס, ההנהגה הרוחנית בארץ הייתה מורכבת מזוג, מזוגות. וניתאיה ארבלי, אה, אשטוריה, פרחי, שמעון בן טבעי, כל מיני רחובות כאלה בדרום תל אביב. הזוג האחרון היו הלל ושמאי. כאשר הלל, היו חמישה זוגות הלל ושמאי האחרונים, הלל היה נשיא הסנהדרין, המועצה של ההנהגה, של השיפוט, של החקיקה, ושמאי היה אב בית דין, היה סגנו. היה להם, הייתה להם דרך מחשבה ודרך פעולה שונה קצת. הלל, הסגנון שלו היה לחדש ולפרוץ דרכים בהלכה, ושמאי היה מסורתני. בהמשך, אנשים שראו את עצמם ממשיכי דרכו של הלל, כינו את עצמם בית הלל, בסדר? זה לא בית, בית הלל, וזה לא אה, אה, הצאצאים שלו, זה לא המשפחה שלו, אלא זה אסכולה, קבוצה למדנית של תלמידים, של חכמים שראו את עצמם ממשיכי דרכו של הלל, מחדשים ופורצים דרכים בהלכה, כשצריך. לעומתם, בית שמאי היו אלה שקראו לעצמם כך, כי הם ראו את עצמם ממשיכי דרכו של שמאי בהלכה. מסורתניים, לא מחדשים יותר מדי, הולכים לפי המסורת. במאה השנייה לספירה נקבע שההלכה כבית הלל. הלכה כבית הלל ונוקטים בהלכה לפי דרכו של בית הלל. סוף המאה הראשונה לספירה, אמרנו שזה בערך. עכשיו יש כאן שתי עמדות. בית שמאי אומרים הפקר לעניים, הפקר, הפקר הוא רק הפקר לעניים. זאת אומרת שאדם יכול להחליט על ההפקר למי הוא מיועד לעניים, למי הוא לא מיועד. לעשירים, ולכן רבי ישמעאל ברבי יוסי יכול היה להגיד לבעל העצים אני לא נותן לך, או יכול היה להחליט על ההפקר שלו. בבית הלל אומרים מה פתאום? הפקר, הוא הפקר לכולם, לעניים ולעשירים כאחד. מאיפה הם, על מה הם מבססים את דפריהם, מאיפה הם לומדים את זה? גם את זה אתם צריכים לדעת. בית שמאי מתבססים על מתנות עניים בתורה. בתורה יש מתנות עניים, מתנות צדקה שנתונות לעניים. לקט, פאה, שכחה מהשדה, עוללות ופרט, מהכרם. עכשיו, אל לקט, נדגים על הלקט. כאשר אדם קוצר את שדהו ונופלות לו שיבולים, אסור לו להסתובב אחורה ולקחת אותם. יהיו אחריו אנשים עניים, לרוב נשים, שעוברות ואוספות את השיבולים הבודדות הללו, זהו הלקט. עכשיו יכול איזה אדם עשיר, שיש לו עשרים פועלים, להגיד החמישה האלה, לכו ת, תלקטו. מה, יש לי מלא כוח אדם. א -א -א. זה לא לעשירים, זה לעניים בלבד. כך גם פאת השדה שמועדת לקציר של עניים, לא יכול אדם עשיר לבוא ולקצור אותה גם כן, וכך גם היא שכחה עומרים ועלומות של אה, אה, חיטה שנשארו בשדה בלילה ולא לקחו אותם לגורן, אם בא עני ולוקח אותם, זו אינה גניבה, זה שכחה, אבל זה מיועד לעניים בלבד. ובית הלל, בית שמאי אומרים, הנה, יש, לא כל הפקר אותו דבר, מתנות עניים הם לעניים בלבד. בית, בית הלל מתבססים על מצוות השמיטה. שמיטה, כל שבע שנים שומטים את היבולים, כל אדם יכול לבוא לקחת מהשדה שלך, מהכרם, מהמטע, ולא בודקים מי זה, עני, עשיר, כולם יכולים לבוא לקחת. וכמו שאדם שומט את פירותיו ואת שדהו, ואינו יודע מי יבוא וייקח, לכולם מותר לקחת, כך גם ההפקר מיועד לכולם, ורבי ישמעאל לא יכול להחליט מי ייקח ממנו ומי לא. והלכה כבית הלל, אז איך יכול להיות שרבי ישמעאל ברבי יוסי פועל לפי בית שמאי? בואו נחזור לסוגיה. התשובה לזה היא כזאת, אלא רבי ישמעאל ברבי יוסי, לכו לעלמא הוא אכן הפקיר את זה לכולם. ובמילתא בעלמא הוא דאוקמי, הוא הקים הלכה בדיבורים סתם, כלומר הוא סתם דיבר. דאוקמי זה להקים, לקיים, אבל זה במרכאות, הוא קבע במרכאות כלום, הוא סתם דיבר מתוך כעס. הוא כעס? אמרנו שהוא כעס על הבעל העצים הזה שמנצל לטוב ליבו וכל פעם חוזר ולוקח את העצים ומחכה שהוא יזרוק אותם וייקח בפעם השלישית, הוא אומר, עד כאן רק דיבר מתוך כעס. אבל רגע, יש פה שאלה. והרבי רבי ישמעאל ברבי יוסי זקן ואינו לפי כבודו הווה. רבי ישמעאל ברבי יוסי לפנים משורת הדין הוא ודאבד. כאן יש עוד איזה מוזרות. רבי ישמעאל ברבי יוסי זקן ואינו לפי כבודו הווה. הוא היה בכלל פטור מזה. הביטוי ההלכתי זקן ואינו לפי כבודו פותר אנשים זקנים ו/או מכובדים מכמה מצוות. דמיינו השבת אבדה. הולך אדם ורואה חמור בדרך. יש עליו מצווה של הצבת, השבת אבדה מן התורה והוא צריך לברר למי שייך החמור הזה. לקשור אותו, לקחת אותו אליו, להכריז בכיכר העיר, בבית הכנסת, בבית העם, של מי החמור הזה. אבל דמיינו בבקשה את נשיא המדינה האהוב שלנו, רובי ריבלין מוצא חמור. זה נראה לכם לעניין שהוא הסתובב איתו ויברר למי החמור הזה מיועד? נכון שאו את הרב הראשי, או את, ראש, את ראשת העיר שלכם מסתובבים ככה עם אבדה, אה, עם שור או חמור שהם מצאו? זה לא מתאים. ולכן אנחנו נפתור אותה מראש ונגיד, זה כן ואינו לפי כבודו. וגם כאן רבי שמאל היה מספיק מבוגר ומספיק מכובד בשביל לא לעשות את זה. הוא מראש פטור מזה. אז למה הוא עשה את זה? מראש, עונים לנו בשורה חמש, רבי שמואל ברבי יוסי לפנים משורת הדין הוא ודעבד. הוא פעל לפנים משורת הדין. הוא ויתר על הפטור שהגיע לו, ולמרות זאת פעל ועל, ועשה את זה. עכשיו, אם ככה אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה שלנו, אם הוא רצה לעזור, למה הוא לא העמיס? זאת משם, משום שאם זה אכן זקן ואינו לפי כבודו, הוא לא יכול לוותר על הכבוד שלו. הכבוד שלו הוא כבוד התורה, והוא לא יכול עם הבגדים הלבנים של חכם בדרכו לבית המדרש לבוא כשהם מטונפים. הוא אומר, עזרתי להעמיס עצים, זה לא מכובד. הוא לא יכול לוותר על כבודו ולהעמיס. ולכן הוא ניסה את הדרך הזאת, המעט עקומה, קצת ככה, להעמיס את ה... לא להעמיס את העצים, אלא לשלם על כל שווי הסחורה. המושג שכמובן אנחנו רוצים לדוג מפה הוא לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין הוא מושג שרווח, שמשמשים בו הרבה בדיבור, אבל חשוב מאוד שאתם תכירו את המקור שלו, כי זה הרבה פעמים עוזר להבין. לפנים משורת הדין זה ויתור של אדם על פטור או זכות המגיעים לו. לכל אחד מאיתנו יש פטורים או זכויות שמגיעים לו. ולפעמים אתה מוותר עליהם, לא קורה לך שום דבר. זה לפנים משורת הדין. הדין הוא כזה. אבל לפעמים אתה עושה גם לפנים משורת הדין. אני אתן לכם דוגמה שאתם מאוד מכירים. הדין הוא שתלמיד שמאחר לא נכנס לכיתה. אבל לפעמים ראוי לך, אדוני המורה, גברתי המורה, לפנים משורת הדין, להכניס תלמיד שאיחר, תבדוק מה קרה. יכול להיות שלפנים משורת הדין זה פעם ראשונה, זה תלמידה מצטיינת, תן לה פעם אחת היא איחרה. תלמיד מצטיין מבקש להגיש עבודה אחרי הזמן, לפנים משורת הדין, תאפשר לו. זה בדיוק הלקח של הפרק הזה שלפנים משורת הדין, וכאן יש לנו מקרה שמדגים ממש את המושג בצורה הבסיסית שלו, ויתור של רבי ישמעאל ברבי יוסי, על הזכות שיש לו, על הפטור שיש לו מהעמסת העצים הללו. והוא מוותר, הוא לא יכול להעמיס אותם בעצמו, אבל הוא בכל זאת עוזר לבעל העצים על ידי זה שהוא משלם לו על הסחורה הזאת ומפקיר אותה. אפרופו הדבר הזה, שימו לב לעוד הערה של רבי יוחנן. רבי יוחנן הוא דמות שאתם צריכים להכיר, הוא גדול אמוראי ארץ ישראל, אמוראי ארץ ישראל, אלה שכתבו את התלמוד הירושלמי, רבי יוחנן הוא הגדול שבהם, דמות מאוד חשובה, מאוד מרכזית, ישב בטבריה. אולי אתם זוכרים אותו מהסיפור על רבי יוחנן וריש לקיש, אותה התנגשות מאוד מאוד קשה בין חברים מאוד טובים, סוף תוכנית יחיד וחברה שלמדתם בכיתה י'. אמר רבי יוחנן, לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בדין תורה. אני הרבה פעמים שואל תלמידים, תגידו מה הוא אמר, מה הוא אמר, תסבירו לי במילים שלכם, והם אומרים לי, ירושלים חרבה, בית המקדש, שנת 70 לספירה, ירושלים חרבה כי לא דנו לפי התורה. אבל רגע, תראו מה אומר, לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בה דין תורה, זה מוזר. מה, מכיוון שדנו לפי התורה, העיר חרבה? מה זה? זה עקום לגמרי. וזה בדיוק מה שהגמרא שואלת אותו, שואלים אותו בבית המדרש. איזה דינים רצית שיהיה שם? דיני דמגיזדה לדיינו? דיני מכות רצית? הרי בלי דין התורה איפה נהיה? האנשים יאכלו אחד את השני. והתשובה, אלא אימה, אלא אמור, שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עבדו, לפחות לפעמים, לפנים משורת הדין. דמיינו את בית הספר שלכם, אם תמיד ילכו בו לפי התקנון, האם אפשר יהיה לקיים אותו? דמיינו איזשהו תקנון שאין בו לפעמים חריגה, מזוגיות של משפחה ועד בית ספר ומדינה. וגם כאן המציאות שמתאר רבי יוחנן היא מציאות שאנשים הלכו בדיוק לפי התורה. וכבר ראינו גם החוברת הזאת, שכשאתה הולך הרבה פעמים לפי המשפט, לפי הדין, אתה הרבה פעמים לא עושה יושר, והרבה פעמים אתה גורם לאי צדק. והרבה פעמים יש לזה מונח של חז"ל שנקרא נבל ברשות התורה. אתה אומנם ברשות התורה, אבל אתה מתנהג בצורה של נבלה. זוכרים? נהג כמו אנשי סדום לפעמים. ולכן אומר רבי יוחנן את אותה אמירה הקיצונית שלדעתי יש לה משמעות עד לימינו לא חרבה ירושלים אלא על שדנו בה דין תורה. היו צריכים לא רק לדון דיני תורה, אלא, אה, דין תורה אלא לפעמים גם לעשות לפנים משורת הדין. עם האמירה היפה הזאת אנחנו מסיימים ואנחנו רואים במטלה שלי לסיום אלה הדברים שאני מבקש מכם אחד מה ביקש האיש נושא העצים מרבי ישמעאל ברבי יוסי? ומדוע ראה את עצמו רבי ישמעאל מחויב לעזור לו? צריכים לחזור למצווה של המסע, החמור וזה. זוכרים? זה הדבר הזה. שתיים, מדוע רבי ישמעאל פטור מחובה זו בעצם? מדוע הוא בכל זאת מסייע? זוכרים? דיברנו גם על העניין הזה. שלוש, איזו התנהגות של בעל העצים הכעיסה את רבי ישמעאל? מדוע היא הכעיסה אותו? ארבע, מה שראינו בסוף, לפי רבי יוחנן, מדוע חרבה ירושלים? תסבירו מה מוזר. בדבריו בתחילה וכיצד הוא מסביר את טענתו. ולסיום, תנו דוגמה משלכם למקרה שבו הצמדות לחוק היבש או לתקנון, לדין תורה, תגרום לחוסר צדק ואף לפגיעה. אתם יכולים לחשוב על מקרה שאתם תמציאו, או על מקרה שקראתם עליו בעיתון, או ראיתם בחדשות, או, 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 או קראתם עליו בספר, מי שקורא, אני מאוד מקווה, דמיינו מקרה כזה של לא חרבה ירושלים אלא על שדנו בדין תורה, מקרה של נבל. ברשות התורה, האם אתם יכולים לכתוב, תתאמצו קצת, לעלות על הכתב גם מקרה כזה. זהו להיום, תודה רבה לכם, מקווה שנהנתם, להתראות בשיעור הבא.